Stav. איזה שינה מטורפת. מה? אמרתי איזה שינה. מתי אתה היה? הרגע התעוררתי. משהו עקץ אותי. נרדמת בכלל? אתה לא נראה כאילו ישנת. גם את לא. זמן הבריחה. חיפשתי אתכם קודם. בריכה. איתמר צריך להתקשר חזרה לשאטל של אל על עם הפרטים של הטיסה. כדאי לעשות את זה עכשיו. סתיו, אני צריכה שתביא לי ארגזים מהבית אריזה. אמא, איך אני אמורה לעשות את זה לבד? איתמר, אתה יכול לעזור לי? עזבי את איתמר עכשיו. אמא, איפה כל הדברים שלי? הכרטיסים והדרכון. אתה יכול לעזור לי? שנייה, אני צריך לעשות את זה קודם. לכי את. איתמר יבוא כשנסיים, בסדר? טוב, שנייה, אני כולי עם בגד ים עדיין. כבר שכחת את הדרך? חיפשנו ארגזים במחסן, בסוף היה מספיק. מה... מה זה? מה קרה לך? נתפסתי פה במכונה, לחצתי לזה כפתור והיא משכה אותי פנימה. אוקיי, צריך להיות איזה כפתור רברס. איפה לחצת? איפה? אהה. בסדר. טוב. אני מפעיל את המכונה ואז ישר אני מעביר לרוורס, אבל בטח לוקח לזה כמה רגעים להשתלב, אז יכול להיות שזה עוד ימשוך אותך קצת פנימה קודם. בסדר? מוכנה? מוכנה. רגע, אם זה לא ישתלב לרוורס? מה את רוצה לעשות? לקרוא את השמלה? רגע, אין לי שום דבר מתחת, שכחתי. אז אני רוצה להביא לך מהבית? אני לא רוצה להישאר לבד, אתה... אני פשוט צריכה תחתונים, אתה יכול להביא לי? להביא את שלי, שאני, את זה שאני לובש? אתה יכול לעזור לי? שלוש, ארבע... אי!
בוא לראות משהו יפה. צריך לחזור כבר עוד מעט ארוחת ערב. נו, זה ייקח רק דקה, אני לא רוצה שתפספס את זה. סתיו. מה? אמרתי לך מאוחר כבר. אני עוד צריך לארוז. לבד פה. כן. קרה משהו? איתמר עוד לא חזר. עוד לא. אמא, מה אני אחזור עם איתמר לאוסטרליה? מאיפה הבאת את זה עכשיו? רק לביקור כזה, לראות איך זה שם. דיברתי עם איתמר. באיפה תגורי? אצל אבא שלך? מה זה השיגונות האלה? כל פעם את מחליטה דברים ואחר כך... טוב, אמא, אין לי כוח לדבר על זה עכשיו. בטח החתול, אל תרדמי פה, תכנסי לישון בבית. אני לא ארדם פה. מקסימום, מי כמה העיר אותי כשהוא יחזור? לילה טוב. לילה טוב. הבלת אותי. באמת? באמת. אני מצטער. הנה. תרגיש את הלב שלי דופק.